הטריק הכי הכי פשוט לאנשים שלא רוצים להוציא הרבה כסף ולא רוצים כל הזמן למצוא את עצמם רצים למשתלות, זה לעבוד עם צמחים שפשוט אפשר לעשות מהם איחורים. מה זה אומר איחורים? זה אומר שאם אני לוקח את הענף פה של הפלקטרנטוס המדגסקרי, אוקיי, אני יכול להוריד כמה עלים ואני יכול לתקוע אותו ישר ככה באדמה והוא גדל. אז לדוגמה, אם אנחנו נשתול פה את המילנבקיה, את הסביון המכחיל, את הפלקטרנטוס המדגסקרי, את הליפופית המגוונת, ליפופית הבטטה, ואת המונה לוונדר, פלקטרנטוס מונה לוונדר, צמחים שקל לעשות מהם ריבועים, לא צריך ללכת למשתלה וכל הזמן לקנות אותם מחדש. אפשר לקנות צמח M1, פשוט לרבות אותו המון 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 פעמים, לשתול בעציצים מלא מלא מלא, ואז כך אנחנו מקבלים גינה שלא צריכים להתעסק איתה, לא צריך להוציא הרבה מאוד כסף, ועדיין ליהנות כל הזמן מחגיגה ירוקה, פורחת ויפה, פשוט וקל.